Hello. I'm Liza. אנחנו בנדנדה, אבל יש פה לילה. נכון. אבל אנחנו רוצים, אבל. כי יש לי שמלה כחולה, כי אני רוצה, אבל. נכון. יפה. אמא אמרה לי שאני רוצה לישון, אז אני הולכת לישון. נכון. אבל אני שותה מיוק, אני הייתי קטנה. ואני באמת. כי אני קטנה מאוד מאוד. אני לא גדולה, אני קטנה. מה עוד? אני שתת... אני הייתי תינוק, אני לקחתי מוצץ. אוקיי. מה, איזה קאפ פה? קאפ? קאפ? פה? קאפ פה בנגנידה? כן. יפה. מה עוד? יאללה, תעשי מספרת משהו. יאללה. זהו הנדנדה אבל. זהו. יאללה.